כתוב בהלכה בשולחן ערוך, שם גם בית יוסף כותב את זה בשו"ת בית יוסף בסימן ס"ג, מה מותר לשים בפרוכת, עריות, לא עריות, ציורים, יש תשובה ביחד דעת, מה מותר זה, מה מותר זה. לשים בטלית דמות של בן אדם, זה לא פשוט הדבר הזה. עכשיו מה? לכו אצלו, אצל אבא לו המבול, אומרים לידו ניסים, מחיה מתים, ריפא חולים, או לוקח את הכל לעצמו, אני עשיתי. אומר פסוק אחד, הודו להשם כי טוב, עשה טובה. למה אנחנו טמבלים? למה אנחנו לא לומדים מגדולי תורה? למה אנחנו הולכים אחרי גדולי תורה? למה אנחנו מתפעלים מזרקורים? למה מתפעלים משטויות? עכשיו באים כל מיני משובשים. היה עכשיו איזה אדמו"ר אחד, יש החסיד שלו, אומר לי, איך אני אלך נגד האדמו"ר שלי? איך אני אלך? כי לפני כמה שבועות דיברתי פה נגד החסידות הזאת בבני ברק, שהם אומרים, כתוב בסידור שלהם, אני צריך להביא את הסידור שלהם לפה, לא יודע אם אפשר להחזיק אותו. שיוויתי השם לאדמו"ר ולנגדי תמיד. שיתוף, השיטה הקדושה, ככה קוראים לזה. כן? עכשיו הוא אומר, איך אני אלך נגד האדמו"ר שלי? אמרתי לו, מה אתה תראה נגד האדמו"ר שלך? אתה נמצא בכת, אתה חייב לעזוב את הכת. הוא אומר, האדמו"ר אמר שמי שילך נגדו, הוא יסבול איסורים. עכשיו הוא אומר, עזבתי אותו, אני סובל איסורים. למה? יש להם במוח, בתת מודע, זה כמו אלה שהולכים לכל מיני אחוזי עתידות. יום כזה, תיפול על הרצפה, אז כל הזמן חושב, אני אפול על הרצפה, בסוף הוא נופל.